קודם כל, באמת מדהים שרוח החיים הזמן עושה זאת לאיגוד הטניס ולעבודת הערן הארגונים, הוא לא כזה מדהים, ואני רוצה לך... ובכלל, רוצה להגיד משה, מיכאל, ואילן, אסי, בהצלחה בתפקיד החדש, ורוצה גם להגיד באמת תודה כל שנה מחדש, בזכות שלב ובמרק, אז תודה למשפחה. ואני רוצה להודות כמובן לאמן שלי שפה איתי, יואב בן צבי, אגדה לכולם. אנחנו נבוא לא מעט, אבל בסוף זה משתלם, תודה יואב. רוצה להודות לכל החברים שהגיעו פה. באמת כיף, כיף שיש מספרות כזאת בארץ, וכל החברים, משפחה מגיעים, חוץ מהמשפחה שלא רצו לבנות אותי, והם רצו לארצות הברית. בטח אני רואה את זה שמה, אימא. בסדר, החזרת את הגביע הביתה, ובשביל זה. וזהו, תודה רבה לכולם, חברי הכנסת.